בסוף המסע האירופי, מכבי חיפה מודחת מהקונפרנס ליג בשמינית הגמר, אחרי ההפסד לפיורנטינה האיטלקית, 5-4 בסיכום שני המשחקים, ועם תחושת החמצה קלה, אבל עכשיו חוזרים הביתה, עוד משחק אחד ואפשר לנוח, לצבור כוחות, להתכונן לפלייאוף בליגת העל על האליפות. נדבר על כל זה כאן בפודקאסט מכבי חיפה בוואן. עם גידי ליפקין, אמיר יניב ואסי ממן, שלום לכם, אופק שדה להפקה כמובן, אהלן. אהלן, אסי, מה נשמע? בסדר גמור. זה נגמר ב1-1 בגומלין בפירנצה, ובהפסד של 5-4 סך הכל, אחרי 4-3 במשחק הראשון. תיקו זו תוצאה חשובה לכדורגל הישראלי, תוצאה טובה גם. כן, תוצאה מכובדת, והנקודה הזאת נתנה את התחושה, התיקו הזה נתן את התחושה שמכבי חיפה תרמה את חלקה למאמץ הישראלי להשיג את המקום נוסף לליגת האלופות בעוד שנה וחצי. כן. אבל לא יודע, אני מבין שמכבי תל אביב כבר במינוס 2-0, אז זה לא כל כך חוזר פה. יכול להיות שזה לא יעזור בסופו של דבר. אנחנו מקליטים ישר אחרי המשחק, אנחנו עוד לא יודעים מה תהיה התוצאה הסופית. כל השאלה גם מה יהיה בשאר המשחקים שלה, האם הם יעלו שלב, ומה יהיה הלאה, קדימה. כן, הם צריכים ניצחון, לא יספיק הטקו הזה, וגם לא טקו של מכבי תל אביב. אז יש עוד דרך. תם הקמפיין באירופה מבחינת מכבי חיפה, פיורנטינה, יאנג בוז, פנתנייקוס, רן, גנט, ויה ריאל, אחלה קבוצות מכבי חיפה פגשה, והיא לא הייתה רעה מולן, גם 12 מיליון יורו נכנסו לקופה של הקבוצה מהקמפיין הזה, אנחנו נועלים את הקמפיין האירופי מבחינת מכבי חיפה, הופעה סבבה, בסדר גמור. יותר מבסדר, אני חושב שזו הייתה עונה אירופאית נהדרת, אפשר להחמיא לדגו על העונה הזאת, הוא עשה דברים שאף אחד לא ציפה, אני לא זוכר שהייתה עונה שבה קבוצה שיחקה גם במוקדמות ליגת אלופות, גם ליגה אירופאית, גם בקונפרנס, כל כך הרבה משחקים. אני גם עשיתי טבלה, חישבתי, כן. והתוצאות הן שמכבי חיפה השנה שברה את שיא המשחקים, או יותר נכון תשבור את שיא המשחקים לעונה עם 60 משחקים, רק באירופה היו 18 משחקים, שזה שיא, עד עכשיו 14 משחקים באירופה היה הכי הרבה שקבוצה ישראלית שיחקה, וזה כולל את מכבי חיפה. בליגת העל 36 משחקים יהיו בסופו של דבר, זה עדיין לא קרה, אבל נגיע לזה, נגיע כן. לזה. שלושה משחקים בגביע לפחות, יכול גם להגיע לחמישה, שניים בגביע טוטו, אחד אלוף האלופים, סך הכל 60. עכשיו מכבי חיפה גם אסור לך לשכוח שזה בזמן קצר יותר מעונה רגילה. נכון. בעונה רגילה זה מתפרס, ובגלל מה שהמלחמה, ועוד דבר, ובגלל שכל המשחקים, חלק משחקים באירופה בחוץ, אז זה עוד טיסות, ועוד כל השהייה, וכל ההכנה לעוד נסיעות לאירופה, זה עוד יותר מעמיק את כל ה... מתוך ה-18 משחקים, לחץ הזה. תוך 18 משחקים באירופה, 13 הם משחקי חוץ. עכשיו לצורך השוואה, מנצ'סטר סיטי בשנה שעברה זכתה בצ'מפיונס כשהיא שיחקה 13 משחקים, כל העונה האירופית שלה. מכבי חיפה עשתה 5 משחקים יותר. זה מדהים כמה שהעונה הזאת קשה, פרוסה. ועוד רגע, אתה יודע, אנחנו כמו צוללן שירד לקרקעית, והנה הוא כבר רואה את השמש, הוא הולך לעלות עוד רגע מעל המים ולשאוף אוויר, יהיה לנו שבועיים של פגרה. עוד רגע, החל מיום ראשון. פגרה, יש נבחרת ישראל ויש שחקנים בנבחרות השונות, יש לך בנבחרת הצעירה ובנבחרת הבוגרת ובנבחרות של השחקנים הזרים. כן, נדבר על זה בהמשך, על כמה שחקנים ש... זה לא בדיוק, אתה יודע, זה חצי פגרה, אתה יכול לקרוא לזה. אין לי ספק, שוב, שאם מכבי חיפה יכול להיות הייתה משחקת עוד משחקים בבית, יכול להיות שנה האירופית הזאת הייתה נמשכת. כן. גם אגב מאמן פירונטינה אמר לאיציק אהרונוביץ' אתה יודע, זה מכבי תל אביב אגב כבר 3-0 בפיגור. באמת? וואו, זה מתהפך. דווקא כשאני באדם. זה מתהפך. זה פשוט מדהים מה שקורה. הולכים להערכה במצב כזה. כן? זה מדהים פשוט. עוד מחצית. שוב, אתה רואה שמילסון שם פצוע. מאוד משמעותי. זה משמעותי, זה משפיע שם על כל מכבי תל אביב. אבל בוא נראה מה יקרה, אתה יודע, אנחנו מדברים על משהו שאנחנו לא יודעים איך הוא ייגמר. עוד ערב ארוך. ואם יש פציעה רצינית או לא רצינית. אתה יודע, אם זה נראה כזה דבר עוד לא מחצית משחק, לא יודע איך ייגמר. כן, נגידי, אנחנו, בוא נדבר על מכבי חיפה. כן, אגב, אני חושב שוב, שאם המשחק של מכבי חיפה, מאמן פירונטינה אמר לי איציק אהרונוביץ' בסיום המשחק,
אני יודע שאם המשחק היה בסמי עופר, אחד מהמשחקים זה יכול להיגמר אחרת. אני יודע שהבית של מכבי חיפה הוא בית משמעותי מאוד, ואין ספק שאנחנו נהננו מהיתרון הזה. כן, האיטלקים גם אמרו את זה לפני המפגשים של מכבי חיפה. החמיאו למכבי חיפה. כן, הם אמרו שהם זוכרים טוב מאוד מה מכבי חיפה עשתה ליובנטוס בקמפיין שלה בליגת האלופות, בסמי עופר, ואיזו אווירה הייתה שם, ואיך אניאלי יצא מהאצטדיון הזה, הבעלים של יובנטוס, וכולם היו בהלם. כן, אז בסדר, אין מה לעשות. בהתאם לנסיבות, זה אחלה קמפיין, גידי, לא? אפשר להגיד. קמפיין מצוין. אין ספק שמכבי חיפה, עם כל הקשיים וכל המאמורות, שיחקה אותה בצורה מכובדת ביותר. יריבות גם חזקות מאוד, לא סתם יריבות, ועוד קבוצות שאתה יודע, קל לעבור אותן. ואפשר להגיד שמסיידגו יכול לרשום וי חיובי ביותר על הקמפיין הזה ועל השחקנים. בואו נשכח כל הפציעות שיש למכבי חיפה. שרי גם עזב. כן, כן, הרבה סיפורים. הרבה דברים, כן. סיפורי סבא וסבתא. כן, זה פשוט רק, אתה יודע, רכבת לא עברה על מכבי חיפה עם כל מה שהיא עובר עליה העונה הזאת. אז אין ספק שמכבי חיפה באמת יכולה להיות מבסוטית, גאה בעצמה. אני יכול להגיד לך גם אנשי מכבי חיפה שאני מדבר איתם אני יכול להגיד לך, הם אומרים כזה דבר, מסע מדהים מבחינתנו, מסתיים בראש מורם, מסע שהתחיל במלטה, הסתיים בפירונטינה, בכל משחק בית מה שהיה, 13 משחקי החוץ, שהם באו לנצח, לא התבטלו מול היריבות. אני רק רוצה להגיד לך, קודם אמרת שזה לא תהיה פגרה לכולם, כי חלק מהשחקנים יהיו במשחקי הנבחרת, אבל יחסית לקצב של מכבי חיפה שמשחקת שני משחקים בשבוע, אפילו השבוע, הפרש הזה, שיהיה בין משחקי הנבחרת למחזור הראשון בפלייאוף, זאת נחשבת פגרה, כי זה שבוע שלם של מנוחה, וזה משהו שלא היה למכבי חיפה מאז שחזרו לשחק. יהיה יותר מרווח בין המשחקים, והמשחקים גם יהיו בארץ, זאת אומרת, אתה לא, יש זמן לנוח קצת. וזה באמת מה ש... זה מה שחשוב בקטע הזה. טוב, כותרות? כן. יאללה. הכותרות. גידי, אנחנו נותנים לך את הכבוד, כותרת ראשונה לסיום הקמפיין הזה, למשחק הזה, מה שתבחר. לא, יש לי כותרת אחרת, אבל אנחנו ניתן אותה בהמשך התוכנית, על מי מכבי חיפה הולכת, תלך בכל הכוח להביא בעונה הבאה. אוקיי, אז נשמור את זה להמשך. זה כותרת שהיא סימן שאלה, כמו שפעם היה בגליצ'ים. אתה זוכר שהיה כזה סימן שאלה? לא, סימן שאלה, אנחנו ניתן בהמשך. תכף, טוב. זה שחקן שמכבי חיפה תלך עליו בכל הכוח, אוקיי, אופק, יש לך רעיון? נטל אבי, הוא צועק. טוב, בוא נשמור את כולם פה בקשב רב. עמיקו. הכותרת שלי לגבי המשחק הזה היא שתוכנית המשחק של דגו השתבשה דקה לפני הטוויסט החשוב. מה זה היה פה עם הריחות האלה? לא יודע, אופק שם פה איזה ריחן, לא יודע. איך הריחן באמצע השולחן? אתה נוריד את הדבר הזה, אני נושם. שמים את זה בשירותים, לא בשולחן מול אנשים. רק אותנו. טוב, דבר. סטארט-אפ חדש שלו, הוא מנסה אחרי זה לשווק את זה. הפרעתי לך, אני מבין. כן, 60 דקות מכבי חיפה, מסי דגו תכנן, למשוך בונקר מוחלט עם סוף פוטגורנו ופיירו בתור הבלמים הקדמיים, ופחות או יותר כל השאר מאחורה. הבונקר הזה החזיק עד הדקה 59, כשכבר גדי קינדה וחליילי מתחממים, גם קני סייף נכנס איתם כי קורנו היה מוצב, ובאמת זה השתבש דקה לפני שאמור היה להגיע הטוויסט. אני חושב ש... הגול הזה גם הוציא את הרוח מהתוכנית, כי אם מכבי חיפה הייתה סוחבת את ה-0-0 עד הדקה 60, ואז היו נכנסים שלושת השחקנים האלו, מכבי חיפה הייתה מתחילה להעיז יותר, לנסות יותר, וזה קצת הוציא להם את הרוח מהמפרשים. ראינו אותם מתעוררים שוב רק ב-10 דקות האחרונות. הצעת הראשונה הייתה, אתה יודע, שיחקו בהליכה שתי הקבוצות. לא בהליכה, מכבי חיפה התאמצה לשמור את התוצאה על 0-0. האיטלקים ראית שהם, אתה יודע, רגועים, לא ניסו יותר מדי. אני לא מסכים איתך, אני חושב שהם ניסו להכריע את המשחק. לא ניסו מחצית הראשונה. לא הסתכנו יותר על המידה. הם לא עשו יותר מדי פעולות. הם לחצו. לא לחצו יותר מדי, משחק היה מאוד רגוע של שתי הקבוצות. חיפה לא רצתה לספוג. חיפה בפירוש בא להעביר זמן. האיטלקים גם, אני יכול להראות לך, בוא אני אראה לך את המשחק.
הרבה מסירות לרוחב ולא לעומק בכלל. התמודדו מול באמת קבוצה בבונקר. כן, אבל אתה יודע, יש איך לשחק מול בונקר, וראית גם שהתאימה עליהם התוצאה, הם לא יותר מדי, אתה יודע, איזו. טוב, הם הובילו, אז לא היו בלחץ על פי הגול. אני יכול להגיד לך, מחצית ראשונה הייתה משעממת מאוד. אותך תמיד המשחקים משעממים. לא, שאין כדורגל טוב, זה משעמם, מה לעשות? שיש אחלה כדורגל, זה יופי של זה. אתה אוהב משחק כזה בונקר? אתה אוהב? אני באמת רוצה לראות מה יקרה. כן, זה גם אם אני חושב, אגב, אני מבין את מסי דגו, כי מצד אחד הוא חושב על יום ראשון, בשביל זה הוא שמר את חלילי שכבר אין לו אוויר, כוחות והכל. חלילי גם צם, אני חושב, יש רמדאן. מצד שני, אני לא צריך לבדוק את זה, כן? הערכה, לא יודע את זה בוודאות. הגיוני. כן. לא יודע, כל שחקן, אתה יודע, לפי הזה שלו. בסדר, אוקיי. לא נכנסים לזה שלו, כל אחד עושה מה שקורה. למה, זה סוד? לא, לא יודע, אני לא בדקתי את זה. אוקיי. נו, אוקיי. אני מציע שתבדוק, כל כך מעניין אותך, מיקו. כן. אתה חוקר. רגע, תגיד, אפרופו אוכל, אתה אמרת שבוע שעבר שאתה תביא לי לכאן סמבוסק, פטריות ותפוח אדמה. אמרת שאתה, אתה יודע, אחרי שאתה תקעת אותו שבוע שעבר מול הפרצוף שלי. לא תקעתי מול הפרצוף שלך. אני אגיד לך מה קרה. כן, שכחת? לא שכחתי. מרוב זה שהם כל כך רצו, אבל לא ידעתי כרגיל, חשבתי שפעם אחת אתה תהיה מוכן בזמן, אז לא רציתי לאחר, כי זה עוד זה, אבל יום אנחנו נפגשים שוב. אנחנו ביום ראשון ניפגש, תקבל. בסדר. ביום ראשון אתה תקבל, לא תירוץ. אסי, מה? לא, אתה יודע, אני רוצה לשמור לך על הפיגורה עכשיו בערב וזה. כן, נכון. אסי, כן, כותרת. אני רוצה לחבר את הכותרת שלך. אגב, מה הייתה כותרת בשורה התחתונה בסוף? שהטוויסט, התוכנית של דגו נהרסה רגע לפני הטוויסט. אוקיי. אז אני אקח את הכותרת שלך ומה שאמר גידי קודם לכן, מזה שאנשי מכבי חיפה אמרו באנו לנצח ולא התבטלנו נגד אף יריבה והכל. אני חושב, קודם כל מכבי חיפה הייתה צריכה לנצח את המשחק הזה. זאת אומרת, הייתה צריכה לבוא ולנקוט בגישה כזו שהיא באה לנצח, כי אחרת... לרצות לנצח. כן, כי אחרת היא לא הייתה עוברת שלב. אבל מכבי חיפה לא עזה כל כך. ומי שלא מעז לא מנצח. מכבי חיפה לא באמת ניסתה לעשות משהו במשחק הזה, זה כאילו היה garbage time, אני מסכים עם גידי, בהרבה מאוד דקות במשחק, זה אני מרגיש כמו garbage time, ובכלל, מכבי חיפה בוחרת לאחרונה, פעם אחר פעם, לשחק הגנתי, לא להעז, לא לתקוף, איך תנצח ככה? אני מצטרף אגב לאסי, די כבר עם שלושת הבלמים האלה, כן? תרף ניגע בזה גם, גידי. די, אני חושב שצריך שיטה אחת, ולא לשגע... לא שיטה. מה זאת אומרת שיטה? זה חייב להשתנות, זה לא מקובל, לא במועדון כזה. למה? עכשיו לא אמרתי לאמר כמו ברק בחר, אמרתי להעז, קצת יותר להעז. מכבי חיפה באה לשחק כדורגל נגד מנצ'סטר יונייטד באולד טראפורד, מסכים איתי? באה לשחק. נגד ליברפול באנפילד באה לשחק כדורגל? באה לשחק כדורגל. נגד פריס סן ז'רמן בפארק דה פרנס באה לשחק כדורגל? עזוב את התוצאה, עזוב את התוצאות, איך זה נגמר. ברטומיאו פרנקי נגד פיורנטינה, זה לא באמת קרה, לפחות בתחושה. שמכבי חיפה באה לשחק כדורגל, וחבל, חבל, כי יכולת, תפס את פיורנטינה לא ביום גדול. אני לא יודע אם אני אמור לעזוב את התוצאה, אתה אומר עזוב את התוצאה, אני לא יודע אם אני אמור לעשות את זה, כן? כי היה 5-2, היה 7-2, אמנם עם ליברפול הייתה תוצאה יפה באנפילד, אבל אני לא יודע אם התוצאה היא לא נחשבת, ובאירופה משחקים על תוצאה. אני חושב ש... אסי, אני לא בטוח שהאיטלקים, שוב, מצד אחד אתה צודק, אתה יודע, שם חיפה אולי הייתה מעז, אבל מצד שני, אולי יכול להיות שאז האיטלקים היו, אתה יודע, מעלים מילוך. גידי, תן לי עניין, תן לי עניין, גידי, תן לי, בשביל זה באים לראות כדורגל. זה לא עניין, אסי, זה... תן לי, אבל דיבר, הייתה לי... רוצו לסיים בכבוד את הקמפיין, לא לקבל פירוק, לא לקבל תבוסה, לא להתבזות, רצו לסיים את זה כמו שצריך את הקמפיין. אז אני לא אמרתי לאמר ולעשות כמו ברק בחר בפריז. אמרתי בוא תעז קצת יותר. אז, קצת. הייתה, אז זה מה שאני אמרתי בכותרת שלי, שהייתה לו תוכנית, 60 דקות להעביר את הזמן, להרדים את היריב. הוא לא הרדים אותם, נו, באמת. הוא הרדים אותך, אז גם כנראה שאותם הוא ניסה להרדים. הוא הרדים את מכבי חיפה גם. זו הייתה התוכנית. הוא הרדים את מכבי חיפה. ואז לעשות שינוי בדקה 60. בסטטיסטיקות שלך אגב, שאתה כל הזמן רושם, כמה הביטות היו של שתי הקבוצות בחצי ראשונה? מכבי חיפה באימה פעמיים למסגרת לדעתי בכל המשחק. אני מודה לך על השאלה, גידי. היו שלוש ביטות, שתיים למסגרת. פעמיים למסגרת, אחת נכנסה אגב, במשחק הקודם. לא, בחצית ראשונה אני מדבר. אני לא הסתכלתי מחצית ראשונה. הכל כל המשחק, אתם מבינים? אבל... אתה מבין, זה כלל המשחק מה שאמרת, נכון? כן, כן, בגלל זה אני אומר. תבין איזה משחק חלש זה? במשחק הקודם, מכבי חיפה בעטה 4 ביתות למסגרת, והבקיע 3 שערים. אז האחוזים מאוד גבוהים בביתות לשער. אגב, עמיקו, אתה מקודם כל כך התעניינת. במה?
מה שאת תקריתי עם המאבטחים והכל. כן, מה קרה שם? אז בדקתי במיוחד בשבילך את זה, כי שלא תהיה במתח. היה כתוב ששחקני מכבי חיפה לקחו את זה קשה. מה קרה? שחקנים... הדיווח איטלקי, עזוב זה. אוקיי. היה שם שהם ירדו לאחד... מה שקרה בסביב המשחק, המאבטחים שלהם ניסו לדחוף שחקנים של מכבי חיפה. באיזה... אז המאבטחים של מכבי חיפה התעמתו איתם, משהו כמו 40 שניות זה נגמר. המאבטחים שלהם דחקו בשחקנים של מכבי חיפה לרדת במדרגות לחדר הלבשה בצעקות. היו שם כמה מפתחים של מכבי חיפה שהתעמתו איתם, סק ודניאל שמרו לשחקנים של מכבי חיפה ושימיץ, ומכבי חיפה פשוט מבסוטים שהעזרים שמרו על השחקנים. יפה. אפרופו זה, מכבי חיפה עלתה היום עם 4 שחקנים מעל 1.90 מטר, כן? שימיץ, סוף, פיירו וסק. אז מה זה, קבוצת כדורסל? כמו קבוצת כדורסל, וראינו אני חושב בביתה החופשית שרפאל עוברים וסוף נגח ואחר כך שימיץ שהבקיע ושאר נפסל, ראינו את הרעיון אני חושב שבזה, של מצבים נייחים, זה אני חושב היה הדבר היחיד שאולי מסי תכנן לעשות כל עוד זה בשעה הראשונה, זה ועוד דבר אחד, ללחוץ על השוער כשהוא מניע כדור עם הבלמים מאחורה, ראית ש... כן, אבל זה לא היה ביחד, זאת הייתה בעיה קצת. כשהשוער התחיל להניע, אז פתאום מכבי חיפה לחצה, אבל זה היה כל כך מעט פעמים, כן. שזה כמעט לא נתן שום דבר. בוא נדבר באמת יותר לעומק. מסי דגו פתח עם ה-5-3-2, שריף קויב בשער, סק, לורנצו שימיץ' ושון גולדברג פרטחו במרכז ההגנה, בצד שמאל שיחק פייר קורנו, אליי פיינגולד בצד ימין, על כל הקו, למרות שהוא היה יותר הגנתי. בקישור שיחקו דניאל סונגרן, אלי מוחמד וליאור רפאלו, והיו קצת שינויים. בהתקפה הוא שם את סוף פוטגורנו ופרנזי פיירו כחלוצים. לי היו חסרים בעיקר ענן חלילי וגדי קינדה, כי הייתה חסרה איזושהי יצירתיות, מישהו שיעז, כמו שאמרתי. עכשיו, רוב הכדורים בדקות הפתיחה הלכו על פיירו במסירות ארוכות. מבחינת הבלמים של פיורנטינה, שים לב מה היה. פה אתה אומר, מדבר על שיבוצים בהרכב. מילנקוביץ', זה ששמר על פיירו במשחק הראשון, היה בעונש השעיה בגלל צהובים, לא שיחק. מי שהחליף אותו היה מרטינס קוארטה, שהיה במשחק הראשון שלו, אחרי כמעט חודש בחוץ, בגלל אשפוז להוצאת אבנים בכליות, בבית חולים. ולכן, מי שלקח את השמירה על פיירו, היה בלם רניירי. פיירו, לדעתי לפחות, היה חייב לנסות לאתגר את מרטינס קוארטה, לנסות להידבק אליו, לנסות לאתגר אותו דווקא, כי הוא חזר אחרי תקופה ארוכה, וזה לא ממש קרה, וחבל מהבחינה הזו שמכבי חיפה לא הלכה לברוח מרניירי וללכת על הבלם השני שלא שיחק תקופה ארוכה, כי אולי שם פירו היה יכול באמת לגנוב איזה כדור ולנסות לעבור אותו כשהוא לא היה מספיק חד והיה צריך להוריד חלודה. ממתי פירו עובר שחקנים? עובר. לאחרונה ראינו אותו עושה דברים יפים. עשה איזה פעולה, אז כבר עשית אותו שהוא כולה עובר שחקנים. עובר. אולי הוא יכול להתגבר עליו, אתה יודע, להתגבר, כן. זה מה שאני מדבר. בהרמת כדור או משהו. לא אמרתי דריבל, אמרתי, אתה יודע, במאבק על כדור. זה לא פשוט. במאבק על כדור, אתה לא יכול, עדיף ללכת לשחקן שלא שיחק הרבה זמן ולנסות לאתגר אותו בקטעים האלה. דקה 40, רק המצב הראשון והמשמעותי של מכבי חיפה עם פוטגורנו שנוגח, הכדור נעדף ושימיץ' כובש, אבל היה נבדל במסירה בכדור החופשי. נכון, שם כמה שחקנים בנבדל אגב. כולם לדעתי, כן. נכון שהשאר נפסל אחר כך. שחק אפילו, זה ראו שער. תראי, אתה יכול להסביר לי למה קורנו הרים את הכדור כל כך גבוה? אנחנו זוכרים את התרגיל. אמרת על זה, היו שחקנים של 190. אמרת, הוא שם כדורסל, אמרת. אז הוא הקים את עצמו. לא, הוא הרים בידיים. הוא כאילו עמד להוציא חוץ, הוא הזיק את הכדור מלא זמן. זה אחד הסימונים למה הולך לבוא. כן, אבל זה היה קצת בולט מדי. אז כששרי עשה את התרגיל הזה נגד פריס סן ז'רמן, שהרים וסק נגח בפריז, אז אתה יודע, עושים את זה כזה בהכבה, לא מבליטים את זה שאתה עכשיו מחזיק ביד את הכדור. גם כשאתה מרים קרן, יש שחקנים שמים עם היד דברים וכל מיני כאלה. עם היד זה בסדר, אבל להחזיק ככה זה קצת הרס את התרגיל, ואולי בגלל זה הם בסוף נתפסו בנבדל, כי אפשר היה לעשות את ההטעיה הזאת של להניח את הכדור ואז להרים מיד. עכשיו, אני רוצה רגע לחזור שנייה לעניין הזה, לגול הזה שנפסל בדקה 40. אמנם השער נפסל, אבל מכבי חיפה קיבלה איזושהי תקווה להמשך, סוג של תקווה להמשך, או ביטחון, או אמונה, whatever. אבל מחצית שנייה מכבי חיפה עולה בלי אנרגיות, וזה כמו במשחק האחרון בליגה נגד בני ריינה בנוף הגליל. דגו לא מבצע חילופים בזמן, הקבוצה חסרת אנרגיות במחצית השנייה, ובדקה 59 פיורנטינה עולה ל-1-0 כשהשאר היה באוויר במשך כמה דקות, ואופ, כאילו נגמר החלום לעלות לשלב הבא, כי זה עכשיו פער של שני שערים ולך תסגור את זה. ורק 4 דקות אחר כך הוא בעצם מבצע את 3 החילופים שהיה צריך לבצע. עכשיו, זה על דגו. בסופו של דבר, נכון, קמפיין אירופי מדהים והכל, אבל הדברים האלה הוא חייב ללמוד אותם, חייב לדעת לנהל יותר טוב את המשחק של מכבי חיפה, כי בסופו של דבר זה יכול להכריע את המשחק הזה. אסי, יש לו מגבלות, אתה יודע, יש לו הרבה מגבלות,
וצריך להבין שאם היה לו אולי את הסגל המלא ולא כל העוזבים וכל הפצועים, זה נראה אחרת. אתה יודע, יש פה קשיים. אגב, אפרופו, אתה מתכוון מגבלות מבחינה של זה יכול לשחק חצי שעה וזה פצוע וזה לא בטוח. אגב, חלאי לי, אני מבין היום למה, בואו שימו לב, הנה, הוצאנו את הנתונים, לא כולל נבחרת הנוער, כן, אתה יודע, עם כל מה שהיה לו שם, יש לו מתחילת העונה 42 משחקים בכל המסגרות. חלאי לי רק. חלאי לי, 2736 דקות. ותשים לב, עכשיו יש לו נבחרת בוגרת. זה כמו עונה שלמה. כן. ועוד תיקח בחשבון שבקיץ הוא היה בכל העולם. כן, כן. אז אתם מבינים? הילד הזה, די, אי אפשר, אתה יודע, גם לשחות אותו סחיטה לגמרי. אז אני מבין את מסי, זה בסדר. הוא חושב על יום ראשון, לא לגמור לו את יום ראשון. יש לו אחרי זה צמד משחקים, אני מקווה, בתקווה שנבחרת ישראל תעלה, אתה יודע, על הגמר, ולא רק משחק אחד. אז תחשוב, ומכבי חיפה משחקת ביום ראשון, נבחרת ישראל כבר ביום חמישי. אין מנוחה לשחקנים האלו בכלל. כן. זה כאילו מסי לקח בחשבון ברוטציה שלו גם לתת מנוחה לקראת הנבחרת. כן, לא, הוא חשב על יום ראשון, והוא חשב אחרי זה שלא יהיה לו פציעות השחקנים שלו, זה בסדר. אתה צודק. צריך לחשוב קדימה כל הזמן פה עם העומס שיש. אתה צודק לחלוטין. אני מבין מה שהוא עשה. אסי, לגבי החילופים שאתה אומר שהגיעו מאוחר, אני מסכים איתך, בעשר דקות הראשונות של המחצית השנייה, פיורנטינה השיגה 5 קרנות, התחיל שם סוג של מחבש, אפשר היה להרגיש, אתה יודע, אולי זה לא לפי התכנון המקורי של דקה 60 או מה שזה לא יהיה לפי מה ש... מה ההבדל אבל אם זה יקרה דקה 55 ולא 60? מה ההבדל? אתה יודע, לוקחים בחשבון כמו שגידי אומר את הזמן שאמורים לשחק וכל זה, אבל אני מסכים איתך. יש לו ספק זמן גם, יש הכל. אני גם יכול היה להיות הערכה. אין לי ספק. אני מסכים איתך שאפשר היה להרגיש שהלחץ הזה מתגבר והיה צריך לעשות את החילופים קצת קודם. אין לי ספק שאורי הראל, מאמן הכושר של מכבי חיפה, שהוא מתמחה בעומסים ובכל הדברים האלה, בא למסי דגו, בא למסי דגו, לא, אורי הראל, יש לכל אחד, אורי הראל, יש לכל אחד את המדען, הוא האיש הפרופסור בעניינים האלו, ואין לי ספק שהוא בא אליי עם הנתונים, כן. הוא בא למסי דגו, מראה לו את הנתונים, ולפי זה מקבלים את ההחלטות. זה לא סתם בשליפה, אין שם משהו. גידי, רגע, שנייה. יש משמעות גם לחילופים בזמן מסוים, אתה עוצר את המשחק, אתה עוצר מומנטום, זה משהו אחר, הדקה לפה, דקה לשם, זה לא ישנה כל כך הרבה לדעתי, אם שחקן בכל מקרה עולה לשחק, עוד 5 דקות, מה יקרה? זה לא תמיד חייב להיות סיסטמטי לפי מה שאתה מחליט מראש, אלא לפעמים צריך להרגיש את המשחק וכמה דקות קודם לעשות את השינוי. לפעמים גם לוקח, פתאום שחקן עוד לא מוכן על הספסל, לוקח לו פולט לסדר, זה משהו אחר. זה תמיד עוד נגרר, תשימו לב, סתם תסתכלו במשחק, שמאמן מחליט להחליף שחקן, פתאום לא במקום, הענה לא במקום, או המגן עצם צריך פתאום, והחולצה לא מוצא, אתה יודע, יש תמיד עוד 2-3 דקות שזה עוד... כן, אבל אתה יודע, מחממים שחקנים הרבה זמן לפני, לא מחממים אותם דקה קודם. לא, אבל שחקן שמתחמם, אז שהוא בא כבר להיכנס, שים לב תמיד, זה לוקח עוד 2-3 דקות המיקרו אחרי זה, זה לא ישר. אבל גידי, אני מסתכל על זה, הגול היה בדקה 59, הם נכנסו 4 דקות אחר כך? כן. זאת אומרת, זה לא היה על השנייה, זה לא שנכנסו דקה 60. זה לא בגלל זה קיבלו את הגול, בסדר. לא משנה, אני רק, אתה יודע, נותן הערות להמשך לקטע הזה. הצהוב שקיבל קורנו במחצית הראשונה, בגלל מסירה לא טובה שגרמה לו לעשות את אותה עבירה, אחר כך בגול הוא... לא, בוא נגיד, הוא לא גלש כדי לבלום את ההרמה, הוא קצת נזהר, הוא אמנם היה רחוק מהשחקן, אבל אני חושב שאם לא היה לו את הצהוב, אז הוא היה אולי גולש ומנסה לבלום את ההרמה, וסונגרן שליווה את ברק, אני אוהב את השם הזה. לא, זה לא היה סונגרן. סונגרן ליווה אותו בתחילת המהלך, תסתכל. שון גולדברג. שון גולדברג. סונגרן ליווה אותו בתחילת המהלך, עזב אותו לבלמים, הם ביניהם לא היו סגורים על מי ילווה אותו, וככה ברק נגח את הגול בגדול שם. היה לדעתי לפחות על שון גולדברג, הוא היה חייב לשמור אותו עד הסוף. תסתכל רגע קודם, בסדר, סונגרן לא... היה איתו, ליווה אותו ועזב אותו. בסדר, אז לא משנה, אחר כך שון גולדברג אגב יחסיר בבישול, עם המלחמה שלו, כן. שון גולדברג זה חתיכת שחקן, אני לא מאשים אותו, כן, כי אתה יודע, דברים כאלה קורים. אני אשים חטאות? קדימה. השחקן המצטיין. אתה הולך לשון גולדברג, אני מבין. כן, כן. טוב. אני גם לא חושב שזה, באמת, אתה יודע, תסתכל על זה שוב, מי שליווה זה סונגרן. הוא נכנס אבל בסוף בינו לבין שימיץ' ושון קצת, זה ברח לו, זה ברח ממנו, זה בסה. אני לא מאשים את שון בשער הזה, אני חושב שהוא נתן משחק מעולה, הוא המצטיין לדעתי. יש לך מצטיין אחר, מועמד? אולי ענן חלילי. ענן חלילי נכנס. נתן לו תקווה קצת לסוף. כן, הוא נכנס. הוא עשה משהו שאף אחד אחר לא עשה. עשה את שלו, ראינו אותו כחלוץ, אתה יודע, כחלוץ זה מרענן לראות אותו. אגיד לך, שון גולדברג,
שוב, לא משהו. אבל בגלל הנגיחה מעליו שמה, נכון. אז אתה לא יכול לתת לו מצטיין, לא, מה אני לא חושב, אני שוב, אני, תסתכלו על המהלך עוד פעם, זה לא אשפטו. ראיתי אותו, ראיתי, אני שוב, לא, יכול להיות שהיה צריך שם לסגור קצת אחרת, לעלות שם בזה. אבל הוא מביא איזון להגנה, גידי. כן. זה משהו אחר. הוא מביא שקט. עזוב את הדבר הספציפי הזה. אבל הבישול שלו, הכדור שהוא נתן שם, זה אדיר, מה שהוא עשה שם, אתה יודע, הוא הרי מגן גם והכל. כן. אז הוא עשה משהו, פעולה יוצא דופן, ואחלה דבר. שחקן חכם בצורה בלתי רגילה. אינטליגנט, יודע לעשות האיזונים ואת הבלנס, את השקט. אנחנו גם... ומוסיף משהו מיוחד להגנה. גם רואים את ההגנה של מכבי חיפה בלעדיו. דיברנו על זה, שזה הגנה אחרת. אני רוצה לדבר על ענן חלילי בכל זאת. במשחקים האחרונים... וגם על המערך הזה של החמישה מאחור, השלושת בלמים, איך שאתם מסתכלים על זה. במשחקים האחרונים ראינו את ענן חלילי בעמדות התקפיות. מה אתם צוחקים? נפל לגידי הטלפון. אז נפל, נו וואו. זה נחמד, זה נחמד, אנחנו אוהבים את זה. נפל טלפון, בואו, אתם כמו ילדים קטנים. צריכים מוצצים בפרק הבא להביא לכם. אני אוהב את זה שנופל לך. שני דברים נופלים לך, אני נהנה מזה, מה לעשות? טוב. שמע, זה גנון אנחנו. בוא נמשיך, בוא נמשיך. במשחקים האחרונים ראינו את ענן חלילי בעמדות התקפיות. הוא כבש פה שני שערים נגד פירונטינה בשני המשחקים האלה, צריך לומר. עכשיו... הנה באיזה זול הבלגים קנו אותו? אני לא יודע כמה זה זול, מה, זה אני זול לא יודע להעריך, גידי, אני לא... אסי זה שחקן, שחקן היום שפי שתיים כבר צריך להיות המחיר. אני לא מנהל דוכן מלפפונים, אני לא יודע להגיד לך. מה, למה שחקן זה זה? לא, זה מחיר, תשמע, זה אחלה הכנסה למכבי חיפה. לא, הם יכולים בהרבה יותר. בעיניי אבל, בוא נדבר רגע על... אתה יודע, גם עכשיו יש נבחרת, ותראה לך שבנבחרת האולימפית הוא יעשה עוד דברים מדהימים כאלו. אתה יודע מה תג מחיר? אני אומר לך, הבלגים, סקור מה שאני אומר לך, הילד הזה יגיע רחוק. למכבי חיפה יהיו אחוזים. הילד הזה נקנה הבלגים צריכים להגיד תודה על המחיר. בנזיד הדשים. עכשיו אני... לא, אני רוצה לדבר רגע על חלילי. יש למכבי חיפה 15%. בסדר, אבל... אתה יודע, זה... זה בגלל, תקשיב, זה בגלל הג'נטלמניות של ינקלה שחר, כי בקבוצה אחרת היו אומרים, בואו נחכה, אתה יודע, אחרי אולימפיאדה, כמו שבחיפה גם דיברו על זה. שיודעים שהערך שלו יעלה בהרבה, יודעים את זה. ה-15% האלו יביא עוד כמה מיליונים בהמשך. עכשיו בעיניי, עצם זה שהוא בעמדות התקפיות מביא תוצרת, והוא מביא תוצרת העונה, 6 שערים בליגה פלוס 5 בישולים זה רק בליגה, 12 פלוס 6 בישולים בכל המסגרות. בעיניי זה אומר שלמסע דגו זה נותן לו איזשהו כיוון לזה שאולי הגיע הזמן להפסיק עם הקו של 5 מאחור או 3 מאחור, לעבור לקו של 4 שחקנים, לשים עוד שחקן על הקו בכל אגף, לעזור לך לילי להיות בעמדה יותר התקפית. בידיעה שיש גם מי שנמצא מאחורה, והוא לא צריך לעשות את הספרינטים האלה אחורה כל הזמן. לתת לו אוויר לייצר עוד מספרים. זה יכול לעזור למכבי חיפה. אולי הגיע הזמן לשנות את הגישה. אמרתי להעז יותר. זה גם חלק מהדבר הזה. תשמעו, המערך הזה זה לא מכבי חיפה. זאת אומרת, יכול להיות שזה המצב האופטימלי, וזה באמת, עם המקבץ שחקנים שיש לך כרגע, כולל הפצועים והכל, יכול להיות שזה מה שאתה יכול לשחק איתו. ועדיין, אני חושב שאם חלילי יהיה בעמדות יותר התקפיות, מכבי חיפה תרוויח מזה יותר, וראינו את הגולים שהוא עשה עכשיו נגד פירונטינה, שזה באמת מדהים, והוא מתחיל לייצר עוד ועוד מספרים. באסה שהוא יעזוב את מכבי חיפה בקיץ, אבל אם היא תכניס מזה הרבה מאוד כסף, סבבה, היא צריך למצוא מחליף רק. כן, כסף זה לא עיקר אסי, אתה יודע, מכבי חיפה רוצה המשכיות, רוצה שחקנים טובים, ומכבי חיפה הייתה יכולה, תאמין לי שלא הייתה מוכרת אותו. אז איפה כל השחקנים שאתה יודע ששחררה בקיץ הזה, אם רוצה המשכיות, אם זה אומר אצילי, ועוד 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 שחקנים. אתה לא יכול לעצור, אין מה לעשות. בדיוק, נכון. אז בסופו של דבר, זה או שתציע להם סכומים יותר גבוהים ותכריח אותם להישאר. אתה לא יכול להכריח. במרכאות, גידי. בסדר, אף שחקן לא, אתה יודע, רוצה. מי שרוצה לצאת לאירופה יצא לאירופה בסוף, גם ינקלה אמרת ג'נטלמן, אבל מצד שני, תשמע, זה חתיכת שחקן שיש למכבי חיפה, חתיכת כלי. שחקן שמאז, בוא נגיד, ליאו רפאלו והאחרון, אתה יודע שגדל כזה שחקן, לא גדל מכבי חיפה. אתה יודע, רפאלו וקטן גדלו באותו זמן כזה, אתה יודע, קטן קצת עלה לבוגרים קצת יחסית בגיל מוקדם קודם, אחרי זה רפאלו, מכבי חיפה לא גידלה כזה דבר. אני לא חושב שאף פעם מכבי חיפה הוציאה שחקן לאירופה בגיל כזה, במחיר כזה. רוזנטל, לא? לא בגיל הזה, ובטח לא במחיר הזה. זה חסר תקדים. לא, המחירים כאלה כן, זה, אבל הכל עלה, אתה יודע. כן, אני מסכים איתך, לא פעם, אתה יודע, כשברקוביץ' יצא ורביבו, אז היה גיל 23-4 כאלו. רפאלו, אגב, נמכר בסכום מאוד גבוה יחסית, בזמנו. כן, אבל גם, לא בגיל הזה. כן. אסי, אתה אמרת, אני חושב בצדק, שיכול להיות שהמיצוי של חלילי יהיה יותר טוב במערך שבו הוא לא צריך לרדת לעשות הגנה, ואז יהיה לו יותר כוח... אני אומר את זה בכל הפרקים האלה. ואז יהיה לו יותר כוח לעשות התקפה. הבעיה עם ה-4-3-3, שאין למכבי חיפה שחקן התקפה בצד שמאל מובהק, חג'אג' פצוע,
קני סייף הוא לא רע, אבל אתה יודע, זה לא חלילי. זה לא בדיוק אותו קליבר של שחקן התקפה. אני לא אומר שהוא לא יכול לעשות את זה, אני מאמין שהוא יכול, והוא ילחץ טוב, הוא אחלה. אבל אני חושב שלפחות במקור, זאת הייתה הסיבה שלא עשו את זה. לאחרונה דגו שיחק 3-4-3, כשרפאלוב חלוץ מצד שמאל, שזה היה לא רע. באחד המשחקים האחרונים. זאת אומרת, אולי אפשר באיזה קונסטלציה כזו או אחרת כן לנסות לעשות את זה. אני חושב... אפשר לשים את סייף משמאל. שבליגה אתה לא צריך 3 בלמים מאחורה. אתה לא צריך... אני גם חושב שזה טעות, זה מיותר. לא צריך. זה מיותר לליגה שלנו. רוב הקבוצות מצופפות, הולכות אחורה, נגד הפועל תל אביב עכשיו. בוא נדבר על המשחק נגד הפועל תל אביב, כי זה המשחק הבא של מכבי חיפה, הראשון בערב אגב, ואז פגרת הנבחרות. הפועל תל אביב, אני לא רואה אותו תוקפת מי יודע מה, גם הפועל תל אביב בקושי מאיימת על המסגרת ב4 המשחקים האחרונים, 5 המשחקים האחרונים, אני לא ראיתי אותה מאיימת מי יודע מה למסגרת. כן, אבל זה לא בהכרח, אתה מסתכל על זה כאילו השלושה בלמים זה אומר שהם משחקים הגנתי, זה לא הגנתי, זה תלוי מי השחקנים, אם הבלמים בצדדים, זה שון גולדברג ופיינגולד, אז הם יודעים לעלות, ואתה יודע, ראינו היום את שון גולדברג וראינו גם את חלם. אם גרשון, אז כן, אז אתה לא מקבל מהבלמים תרומה התקפית. אני מסתכל על חלילי. אז אתה מסתכל על חלילי. חלילי, אני אומר את זה כל פרק כבר חודשיים, ואנחנו חוזרים על זה, הוא לא צריך לעשות את הירידה, לעלות ולרדת. הוא צריך להיות יותר למעלה, הוא יהיה עוד יותר אפקטיבי, יפקיע יותר גולים, יבשל יותר, יתרום למשחקת. 5-2-2-1, אתה שם אותו באגף, למה? אתה מבזבז אותו, הוא גם יורד להגנה, גם עולה להתקפה, אתה מבזבז את הניצול של המצבים. מה קרה גדי? נראה לי קרלו. כן, קרלו גידי. בסדר. נבלתי לרגע. בקיצור, זו דעתי לגבי הדבר הזה, אולי שווה לשקול את זה באמת להמשך. הפועל תל אביב, זה המשחק הבא, לפי הווינר מכבי חיפה מקבלת יחס של 1.30, תיקו זה 4.70, ניצחון של הפועל תל אביב, 7.80. וואו, אז אסי, אני מבין שאתה שם שם איזה אלפייה כזה, הולך להמר על הפועל תל אביב. אני חושב שהפועל תל אביב בעצמה כל כך מאמינה ב... מתישהו הם, אבל צריכים לקחת איזה נקודות. נכון. זה לא יימשך לעד שהם לא יקחו אף נקודות ולא יבטאו לשער. כמה פעמים זה קרה שאתה יודע, קבוצה לא הבקיעה איזה רצף של מלא משחקים, ואז הגיעה מכבי חיפה, והנה היא פתאום מבקיעה לא גול אחד, אפילו שניים. זה קרה כל כך הרבה פעמים. סמי עופר אבל זה, אתה יודע, זה משחק אחר. כן, נכון. סמי עופר מלא 30,000 חייבים לנצח, ברור שחייבים לנצח. כן. מה? תכף נגיע לזה. כן, אגב, הרצף של מכבי חיפה באירופה, אופק מעלה פה נקודה. ויה ריאל יצאת בטקו 0 בחוץ, שימו לב. פאנה 2-1, גנט 1-1, פירונטינה 1-1. שמע, מכבי חיפה אולי כדאי לשחק במשחקי חוץ יותר. אתה יודע מה המשותף לכל המשחקים האלו? שיחקנו בונקר. אז מה אתה רוצה להגיד על זה? אני רוצה להגיד שכשרוצים באירופה להשיג תוצאות, אז לא בושה להשתמש גם בזה. אני מסכים איתך, זה בסדר, מול יריבות כאלה. אבל לא להעז בכלל, לא להעז בכלל, זה משהו אחר. זה מה שאמרתי. טוב, גידי, רגע, קודם כל, שנייה. לפני אז יש פצועים שאמורים לחזור ככה במכבי חיפה, אני מתחיל להבין שחג'אג' וג'אבר ודין דוד מתחילים להתניע לכיוון חזרה, לאט לאט. חזיזה, אנחנו עוד לא יודעים מה קורה, מה מצבו, אני לא בטוח שיחזור בעונה הזו, אבל מכבי חיפה נסה להכשיר את השחקנים לקראת הפלי אוף, נכון? ברור, כן. אוקיי. יהיה לך את... דין דוד. דין דוד נראה שיהיה אותו... כן, הוא חזר להתאמן, הבנתי. כן, גם ג'אבר... ג'אבר וחג'אג' גם כן כבר חזרו לימונים, אז שלושת השחקנים האלה זה תוספת אדירה לפלי אוף. זה אובר סגל כבר יהיה למסאי. לא, אין אובר. זה כבר כאב ראש. הוא צריך עוד ועוד גידיו. לא, זה כבר, אתה יודע, זה כבר יהיה לו פה סגל. זה כאב ראש הוא יואב, בוא נגיד ככה. אפרופו דיברנו מי ישחק כנף שמאל, אז חג'אג' יחזור, זה פתרון, הוא היה טוב כשהוא עושה. צריך לראות באיזה כושר הוא יחזור, אתה יודע, אחרי פציעה זה לא פשוט. בסדר. נכון. צריך להכשיר, אתה יודע, זה לא קל לחזור באמצע עונה אחרי פציעה, בדרך כלל. טוב, גידי, אנחנו מחכים לכותרת שלך. טוב, הכותרת היא כזו. מכבי חיפה תלך בכל הכוח, לפי מה שאני מבין, לנסות להחזיר את תומר אצילי בסיום העונה הזו. צדקתי. מה שדיברנו על חלילי, זאת אומרת, ואמרת... לא, שהוא צעק נט, אני אמרתי את זה. זה לאור העובדה שמכבי חיפה מבחינתה יודעת שחלילי זה אבדה גדולה מאוד, זה תרומה גדולה מבחינתה, ויודעים את המספרים של עומר אצילי לפני שהוא עזב, מה שהוא תרם, את השובר שוויון מבחינה, אז מכבי חיפה עשויה, אתה יודע, ללכת עם סכומי כסף גדולים מאוד.
לנסות לגרום לעומר אצילי לחזור מבחינתם. הוא גם בטח לא מרוצה מזה שבמשחקים החשובים עכשיו הוא לא היה בסגל, לא שיחק נגד רונלדו וכל זה. אני מניח, שוב, לא דיברתי איתו. כנראה שהוא לא התנגד לחזור. אתה יודע, גם ראינו אותו מצייץ. אגב, אתה יודע, אני אוהב שאופק פתאום לא מעדכן אותך, שמכבי תל אביב עכשיו זהבי, ש3-1, כן. הפקיע גול עכשיו. טוב, מותח שם. כן, ערב עוד ארוך שם לאוהדי מכבי תל אביב. אז מכבי חיפה... אני לא יודע מה טוב לנו, אתה יודע, יש פה הרבה דילמות. שיעלו, שהכדורגל הישראלי ימשיך להצליח. הכדורגל הישראלי צריך שעוד קבוצות ינצחו, ושמכבי תל אביב תנצח ותעלה ונקודות. ברור מה טוב לכדורגל הישראלי. אז די, תפסיק להיות אגואיסט. אתה לא רוצה שתי קבוצות במוקדמות ליגת האלופות עוד שנה? רוצה, אבל גידי, אני אוהד מכבי חיפה. די, בסדר. אז אתה רוצה שהם ימשיכו, שימשיכו להתעייף. אני רוצה שהם ימשיכו להתעייף, בדיוק, כן. מה אתה מתלבט? לא, אתה יודע, אני מנסה לעשות את החישובים. די, הכדורגל הישראלי צריך כמה שיותר ליבות וכמה קבוצות, רק ככה נתקדם, ככה נתפתח, וככה אנחנו קצת, אתה יודע, יהיה פה יותר, לצאת מהבועה הזאת שיש פה בכדורגל הישראלי. אגב, אפרופו, שם בי לב, גם היום, המגרש הזה של פירונטינה, ישן, אתה יודע, כל האצטדיונים הישנים האלה שם, שלא מחדשים באיטליה. כן, מסכנים מאוד, איפה תקעו אותם בפינה שם למעלה. עדיף להישאר בבית. צריך משקפת לראות משהו. למה שם לא מחדשים את האצטדיונים? מחדשים אותו, הוא הולך להיות לעבור שיפוץ. מתי? עוד מהבאה? לא, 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 כבר התחילו להוריד את הלוח תוצאות. אה, הוא התחילו להוריד את הלוח. אמיתי, נשבע לך. אתה יודע, הם יותר גרועים מאיתנו פה, שפה מודיעים שישנו אצטדיונים. אני אגיד לך מה זה, האצטדיון של העירייה. האצטדיון הוא... אז גם פה יש הרבה אצטדיונים. לא, אבל הקבוצות לא יכולות לבוא וללחוץ וזה, נכון. בסדר, אבל איפה העירייה? זה כמו פה בדיוק, מה ההבדל? לעירייה לא אכפת. לעירייה לא אכפת, גידי, לא אכפת לעירייה. לא, אבל באיטליה משפצים אצטדיונים, עכשיו הסנסירו עובר איזשהו... הגיע הזמן, די, זה כל האצטדיונים שם... יש שם בעיה של כסף גם, גידי, והקורונה פגעה מאוד מבחינה כלכלית באיטליה. יש להם תיירים, הלוואי עלינו, אסי, שמכניסים להם שם ים של כסף, אל תדאג לאיטלקים. לא דואג לאיטלקים. אין להם שום דאגה כמו שלנו, שיש לנו כל שנייה, אנחנו פה עוד דואגים משהו. הם גם צריכים טורניר גדול לארח. הם ממש מסכנים, בוא נעשה להם. זה התמריץ שלהם. שימכרו יותר פסטות, בסדר וגלידה. זה התמריץ שלהם. אני נדלקתי היום על השם של השחקן בונאוונטורה. בטח. כיף להגיד את זה, אני חזרתי על השם שוב ושוב סתם בלי סיבה. בונאוונטורה. בוא נחזור לאצילי, אז מכבי חיפה תנסה לעשות לו קאמבק, ללבוש ירוק, אני מעריך שזה יקרה. שזה יכול לקרות, שוב. אתה יודע, יש זמן, צריך לראות מה עם אצילי שם באיחוד האמירויות. מה עם הרעיון של אופק על נטע? נטע נראה לי שכרגע טוב לו ביפן, בוא נראה. כן, גם העונות שם נגמרות בדצמבר, אז אולי באמצע העונה. אי אפשר לדעת, אתה יודע. שמע, גידי, מכבי חיפה עשתה פה קופה, 6 מיליון יורו תקבל מחלילי, משהו כזה, 12 מיליון יורו מאירופה על כל ההופעה שלה פה, זה רק ההתחלה, כן, עוד יהיו, יש מצב עוד כמה בונוסים, 18 מיליון יורו נכנסו לקופה. מה מבחינתה מונע ממנה לשים, לא יודע, סכום של 3 מיליון יורו על עומר אצילי? שום דבר לא מונע ממנה. יש את הכסף. אני חושב שזה מהלך חכם מאוד, מכבי חיפה, אם היא כבר מאבדת את חלילי, להביא שחקן כזה במקומו. למה אגב אתה אומר 3 מיליון יורו? מה... כי לדעתי זה פחות או יותר מה ש... הם שילמו 2 מיליון. מה שיוביל לשחרור שלו. הם שילמו 2 מיליון. בסדר. אני גם לא יודע אם הם רוצים שהוא ימשיך. אם הם לא רוצים, אז זה מתאים. אתה יודע, אני חושב גם שמכבי חיפה תוותר על דניל סובוי, גם בגלל העניין של העברת הכסף והכל, אני לא חושב, לא רואה את מכבי חיפה בקיץ, מצליחה להעביר את הכסף על דניל סובוי. בוא נראה איך הוא, אתה יודע, יהיה במשחקים הקרובים, ואז נוכל, אתה יודע. הוא לא מרשים כל כך. כן, אבל אתה יודע, בוא ניתן עוד קצת זמן, ראינו מה שקרה, אתה יודע, לזרים שאנחנו מיירנו, אני חושב, ניתן לו עוד את השבועיים שלושה, את החודש שנראה אותו, ואז באמת יהיה אפשר, אתה יודע, להיות פה פרשנות עד הסוף, כי לא ראינו אותו ממש עד עכשיו, מה שראינו לא התרשם? מה שראינו לא, כן. בוא ניתן לו אחרי פגרת הנבחרת, איך הוא יהיה עוד, ואז אתה יודע, כבר זהו, זה יעבור. קשה להיכנס תוך כדי עונה, זה לא פשוט, אבל גידי, אתה הבאת את הקיץ, ראה, זהו, התחיל החום, החום עולה, וגידי מתחיל עם המלחמה. איזה חום? יש חורף שבוע בשיטפונות. כן? שני, שלישי, ראיתי עזרה לשיטפונות, יום שלישי. שבוע הלכתי עם חולצה קצרה, לא יודע מה. יהיה קר, אני אוהב שקר. יהיה עוד פעם גשום וסוער, וזה יומיים, שלושה. יהיה סוערים, ועוד פעם, אתה יודע, זה התקופה הזאת, פעם חם, פעם קר. פורים תמיד גשום איכשהו כזה באזור של פורים. עמיקו, שמעתי שאתה מתחפש לצפרדע, זה נכון? מתי? בפורים עכשיו. פורים זה עכשיו? אני לא יודע מתי זה. כן, עוד אוטוטו. אוטוטו, אוטוטו. הבאת רעיון, גידי. ירוק, קופצני.
למה לא? אתה. אם היה לי תחפוש את... אני רוצה בפודקאסט שאנחנו נעשה, שאתה תגיע פה. איפה אני אביא לך תחפוש של ספרדע? אני אשיג לך. תשיג. אם אני משיג אתה עולה, אתה זה. אין בעיה. אבל אתה צריך לבוא כחזיר. ממש לא. אתה יכול. אני מוכן בכל אופן. גידי, שאלה. אתה יודע, היה שבוע סוער? אנחנו בואו, אנחנו גמרנו, סיימנו. זהו, מיצינו את העניין. אתה אומר זה מאחורינו. כן. טוב. רק אני אגיד משפט אחד. כל אלה שניסו ללבות ולחמם וכל מיני כאלה, מציע להם שישתו מים קרים והתעסקו בעצמם. כן. אני יודע שהדבר האחרון שאפשר להגיד לך זה משהו שקשור לגזענות או זה, זה ממש לא אתה. ואני יכול להגיד את זה מהיכרות שלנו הרבה שנים. ו... מאחל שאתה יודע, שבאמת אף אחד לא ייקח את זה למקומות הלא נכונים. בדיוק. טוב, חברים, תודה רבה לכם שתהיה שבת שלום. זהו, סוף שבוע. ושיחזירו כבר את החטופים. אמן. כבר די. יאללה ביי.